שלום רב, אנו נאלצים לקטוע את התוכנית בשל דיווח על אירוע דריסה שקרה בדיזנגוף סנטר בתל אביב. ככל הנראה מדובר בפיגוע חבלני, כתבנו אבי נחשון במקום עם הפרטים. מה אתה יכול לספר לנו, אבי? כן, אבי, אני נמצא כעת במקום האירוע בפינת הרחובות קינג ג'ורג' ודיזנגוף בתל אביב. מדובר בפיגוע דריסה. כוחות מד"א והמשטרה כבר במקום. עדיין לא ברור מי הארגון שעומד מאחורי הפיגוע, אבל נמסר לי ממד"א על 15 פצועים. רגע, אני עוצר אותך, אבי. נמסר לי כעת מהמשטרה שלא מדובר חס וחלילה בפיגוע, אלא רק בתאונת דרכים קשה מאוד, אם כן, לא פיגוע. תאונת דרכים, למזלנו. אז בואו נחזור לאבי קושניר ברוקדים כוכבים. של העונה הזאת יש לנו ערב עמוס במיוחד, אז בואו נקבל את 5 הזוגות של רוקדים עם... טוב, נראה כי בכל זאת מדובר בפיגוע. נמסר לי שיש במקום הרוגים ופצועים, אז נחזור אליך, אבי נחשון, בדיזנגוף סנטר. אבי? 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 כן, אבי, כפי שאמרת קודם, אכן הייתה טעות. מדובר בתאונת דרכים קטלנית שהייתה במקום. עד כאן מדיזנגוף סנטר. לא, אבי, המשטרה אמרה בפירוש שמדובר בפיגוע ושהמחבל הוא הערבי. תמשיך בדיווח. ובכן, מוסרים לי כעת באוזנייה שמדובר למעשה בפיגוע דריסה, והנהג הוא יהודי. אם כן, נחזור לרחבת הריקודים, אל הכוכבים שלנו. קבלו אל רחבת הריקודים את הזוג הראשון של הערב. בבקשה.